ברוכים הבאים לווילון פלוס. תרשו לי להציג בפניכם את הווילון הכי פופולרי שלנו באתר, וילון קרפ, בצבע לבן כמו שאתם רואים. חשוב לי לציין שבנינו עבורכם מחשבון מאוד מאוד נגיש באתר, שדרכו אתם יכולים להזמין בקליק וילון בכל מיני גוונים של צבעים וסוגי בד. לדוגמה אני אראה לכם עכשיו מגוון צבעים של וילון קרפ, שמנת, לבן, אפור ושחור. הכל אפשר להזמין בהתאמה אישית דרך האתר, ושוב כמו שציינתי בקליק. אז האופציה השנייה שלנו זה הווילון הפשטן, שגם הוא במגוון צבעים, לבן, שמנת ואפור. וילון שאני מאוד מאוד אוהב, גם אותו דרך האתר אפשר להזמין בקליק במחשבון שלנו בלי הרבה סיבוכים. טוב, אז לסיכום, מה וילון פלוס רוצה מכם זה מאוד פשוט. 1. לחסוך בזמנים. 2. לחסוך בעלויות. מטר שנמצא בכל בית ממוצע, למדוד מלמעלה למטה, מקצה לקצה, לרשום את הנתונים האלה באתר, במחשבון שלנו, לקבל מחיר שכולל הרכבה ומשלוח, ודברו איתנו, מאוד פשוט כאן באתר.